שותף, זה כמו בית. בית שני, כאילו. אני אסף גיטאי, אני בן 17 וחצי, ב-27 לפברואר 2014. זאת הייתה הפעם הראשונה שלי בשותף. וזה, שזה תנועה מעורבת לגילי הנוער, עם ובלי בלי צרכים מיוחדים. כשלאט לאט ניסיתי להתרגל לחבר'ה, ולאט לאט הכרתי אותם, ופתאום הם נהיו לי כחברים טובים. אני אוהב בשותף את המדריכים, את החברים, וגם את הפעילויות הכיפיות, וחשוב לי ממש לשמור תמיד על אופטימיות ואנרגיות חיוביות. אסף הוא נער עם אוטיזם. לא הנער האוטיסט, אלא נער עם אוטיזם. זה לא מה שמגדיר את אסף. המשכורת הראשונה, הצ'ק הראשון שהגיע עבור העבודה שלו כמדץ, היה אחד הדברים הכי משמעותיים, וכמובן זה לא העניין של הכסף, כי ברוך השם לא כסר לו שום דבר, אבל זה אני עבדתי, השכלתי, התמדתי ללכת לקורס מדצים, ואני מקבל על זה תמורה. זה דבר כל כך חשוב לכל נער, לכל אדם. אנחנו רואים שינוי באסף מאז שהוא הגיע לשותף. שינוי מאוד גדול באינטראקציה החברתית שלו. עם ילדים אחרים, עם מבוגרים, הצורת פנייה השונה. שותף בשבילי זה כמו משפחה. ייסדנו את שותף בשנת 2007, כי חלמנו על מקום מיוחד לילדים שלנו. מקום מקבל ומשלב. מקום שמעז לשלב ילדים עם כל מיני צרכים ביחד, בלי הפרדה לפי סוג נכות. התמקדנו בבניית קהילה שמאפשרת חברות והזדמנויות למידה. ב-12 שנה האחרונות יצרנו תוכניות איכותיות בסביבה הכי משלבת שאפשר לתאר. מקום שבו הם יכולים להיות עצמם, כמו שהם. המיזם המשותף עם משרד הרווחה, תוכנית בוגרים בשותף, מיועדת לאנשים צעירים בגילאי 18 עד 30, עם ובלי צרכים מיוחדים, ומובילה אותם לעצמאות, בטיחות אישית ולסינגור עצמי. התוכנית מורכבת משני מסלולים שבועיים, מחנה פסח ופעילות קיץ. במשך השנה מתקיימות שלושה ערבי פעילות לבוגרים עם ובלי צרכים מיוחדים בגילאי 18 עד 21 במרכז שותף לשילוב בתלפיות בירושלים. עוד ערב פעילות לבני 21 עד 30 מתקיים במרכז שותף לשילוב וכולל יציאות של בילוי משותף פעם בחודש. שבוע לפני חג הפסח מתקיים מחנה לינה בין שלושה ימים בחוות טור סיני בירושלים. חוויה שמאפשרת יישום הנושאים החברתיים והחינוכיים והעזרה ההדדית הלימדים במשך השנה. בנוסף, בחודש אוגוסט, קייטנת הקיץ של שותף מציעה שלושה שבועות של פעילות עבור 150 משתתפים עם שלושה מסלולים לבני נוער ובוגרים. מסלול חברתי ושני מסלולי תעסוקה, אחד למדצים אשר עוברים הכשרה כל השנה, והמסלול השני לבוגרים העובדים בחדר האוכל. פעילות הקיץ מתקיימת בבית הספר צבי היצירתי בגבעה הצרפתית בירושלים. בשותף אנחנו עושים שילוב הפוך. לרוב המשתתפים יש צרכים מיוחדים, מכל הסוגים. יש אחוז קטן של משתתפים שאין להם צרכים מיוחדים. אז איך התוכנית מאפשרת את השילוב המגוון הזה? שילוב בנכויות מעשיר את כולם מבחינה חברתית. לדוגמה, נער בספקטרום האוטיסטי יכול להתרשם וללמוד מכישורי החברה המפותחות של נער עם תסמונת דאון. בני הנוער ללא מוגבלויות גם מרוויחים יחד עם בני הנוער עם צרכים מיוחדים. הם מקבלים מידע ועוברים התפתחות אישית גם כן. תכנון הפעילויות מכוונים להצלחת כל אחד. בתוך כל פעילות יש גמישות מובנית שמאפשרת לכל אחד להבין, להשתתף וליהנות. משקיעים מאמץ רב בהכשרה ובליווי מתמשך עבור צוות ההדרכה, לענות על שאלות העולות, לעזור בפתרון בעיות ולגרום לשינוי תפיסתי לגבי אנשים עם מוגבלויות. יחידות הלימוד הייחודיות במיזם נותנים מידע אמיתי לעתיד של בני הנוער בנושאים של מיניות בריאה, סמים ואלכוהול, היגיינה אישית, בטיחות אישית ועוד. תומכים בתהליך ההתמודדות עם ההתבגרות והנושאים העולים בגיל הזה. אנחנו עובדים בקבוצות קטנות המאפשרות ומפתחות ביטוי אישי, ומנחילים גישה מכבדת והתייחסות לכל משתתף כאל בן אדם מן המניין. המיזם המשותף, בוגרים בשותף, מציע פעילות משלבת לבני 18 פלוס כל השנה, שלושה ערבים בשבוע, מחנה פסח ופעילות קיץ בת שלושה שבועות באוגוסט.